לדבר שנייה? אה, שנייה. Is it worth it? A new winter coat and shoes for the wife. ההבנה שאנחנו הולכים לעשות אלבום קאברים לא הייתה הבנה או החלטה של רגע אחד. זה היה בעצם תהליך. נאספו לנו הרבה קאברים במהלך שנים של נגינה משותפת. במשך תקופה מסוימת, כשאת היית גרה בחול, היית באה והיינו כל פעם מרימים הופעה ומופיעים איתה כמה הופעות בזמן שאת... ואז כל פעם גם היינו מוסיפים קאבר לארסנל. כן. הבחירה של השירים, גם אז וגם בסופו של דבר לאלבום, זה נבע, זה התחלק פחות או יותר לשניים. אחד זה שירים ש... בחוויה שלי, מה שאני מבין מזה זה שירים שאת אוהבת מלפני שאת יודעת לדבר, כאילו, כמו Let's Dance או... ממש נכון. One for my baby וכאלה. לך היה נורא ברור, מה זה נורא... כאילו, את נגנת אותם בדרך היחידה שאפשר, כאילו. שצריך, את כבר נגנת אותם, כבר עשית להם קאבר בראש לפני ש... כן, האינטרפרטציה הייתה שלמה, כאילו, עוד לפני שידענו בכלל מה הולך להיות ההרכב. With all the will in the world, diving for dear life, when we should be diving for pearls. נורא קריטי למהות של האלבום הזה, זה שהבנו שהמוסיקה חייבת להיות מוקלטת לייב. לא רק שהיא חייבת להיות מוקלטת לייב, אלא שפועל יוצא מזה, זה שזה הרכב שהולך להופיע ולהתבשל עם החומר המון זמן לפני שנתיימר להקליט אותו. וכך היה. היה נורא חשוב והיה נורא ברור מהרגע הראשון שהקטע של העיבודים האלה יהיה דם, יזע ודמעות, כאילו. שהם חייבים להיות מנוגנים לייב, שהם חייבים להיות חיים, הם חייבים, החומר חייב להיות מבושל היטב בתוך הנגנים, הקומוניקציה בין הנגנים חייבת להיות טובה, וברור שהביצועים הולכים להיות, שהעיבודים הולכים להיות מבוצעים לייב. מה שאני זוכר שהדבר הראשון שעלה במחשבה על איך נעשה את הפרויקט היה לוותר על הפסנתר. אבל הרעיון היה באמת שמשהו יחזיק את השלד של השיר ושזה לא יהיה פסנתר. ומה שקורה בפועל באלבום זה כאילו הפסנתר מאוד נוכח, מאוד קיים כמובן, בסופו של דבר. אבל הוא באמת לא הדבר העיקרי באלבום, הלהקה הגדולה והשמנה הזו, זה כאילו קצת דווקא קצת פסנתר. בגלל שהקלטנו לייב עם הרבה דגש על נגינה קבוצתית ועל דליפות בסאונד ועל הרבה דברים שקורים כשמקליטים ביחד בלי הפרדות, הרבה דברים מהניואנסים כאילו קצת נעלמים בסאונד הכללי. ברגע שהלהקה מנגנת את זה כבר מניסיון ומהיכרות מאוד מעמיקה עם הדברים, אני מרגיש שהניואנסים הקטנים שנעלמים בסאונד, כנראה זה ניואנסים שצריכים להיעלם. ובמקומם יש ניואנסים חדשים ומרהיבים שבאים מהאישיות של הנגנים.
כל מי שרצינו במקור שיהיה בלהקה, הוא בלהקה. נכון, לא, אמת. לא היה אף בן אדם ש... אין אף אחד שנגן באלבום או בהופעות, שזה לא הבן אדם הראשון שרצינו שיהיה. נכון, נכון, זאת אמת מדהימה.